ואלה מחברת שורש. רצינו להציג לכם את מימיית ווייטפק שלנו. כשמשתמשים במימייה, המים והמשקל נמצאים על הגב, שזה נוח יותר, אבל בזכות הקשית אפשר לשתות תוך כדי תנועה. כדי לשמור על תפקוד אופטימלי של הגוף בפעילות מאומצת, צריך להקפיד על מאזן נוזלים חיובי. כלומר, עדיף לשתות מנות קטנות במהלך כל הפעילות, מאשר כמויות גדולות רק בהפסקות. מילוי המים ממש פשוט, ואפשר אפילו לשים את המימייה במקפיא. כשרוצים לשתות, חשוב לזכור שלשסתום יש שלושה מצבים. מצב סגור, מצב פתוח, ומצב אמצע, שמאפשר פירוק לייבוש. יש פה אפס תחזוקה. כל עוד משתמשים רק במים, פשוט מייבשים ומאחסנים במקום יבש. אם משתמשים במשקי אנרגיה, רצוי לנקות מים חמים וסבון. לעירייה המיוחדת של שורש יש שילוב של פני שטח חלקים כמו זכוכית וחומר אנטי-בקטריאלי מובנה. ביחד, הם מונעים מבקטריות ועובש לגדול על הדפנות ושומרים על המים נקיים וללא טעמי לוואי. לפרטים נוספים, בקרו באתר של שורש.